עדי, אנחנו רוצים להעניק לך, לבת המצווה, 12 מתנות שישמשו אותך ויסייעו לך בדרכך המיוחדת, בכניסתך לבגרות ולמצוות. האבן ששם יעקב מראשותיו, שנבנתה מייחוד של 12 האבנים, קחי את היכולת לראות את עצמך תמיד כחלק ממשהו גדול ורחב, חלק מעם ישראל. מבט אל העקבות בחול. תזכרי תמיד שהשם אוהב אותך מאוד. גם ברגעים הקשים הוא נושא אותך על כפיו. אל תסתכלי בקנקן, אלא במה שיש בו. קחי איתך את היכולת להעמיק במציאות, לבחון את הדברים במהותם, ולא להתפעל מהנוצץ החיצוני. כל עוד שהנר דולק, אפשר לתקן. אין מאוחר מדי. יש בך את הכוח לממש את עצמך ולפעול להשגת הרצונות שלך. עלייך לגלות את אורך ולהאיר את העולם כולו. תני לחיוך שלך לשנות את העולם. חיוך הוא ביטוי ליכולת לראות את המציאות תמיד באור חיובי. טוב לכל רגע ובכל מצב, שירת הנפש של האח הכמיהה והחישופים לחיי עולמים, מחיים ומעצימים את כוחות החיים. את חלק משרשרת דורות עוצמתית שמחוברת לאבות ולאימהות שלנו, ועוברת דרך משפחה שיש בה פשטות ואמונה גדולה. את נושאת איתך את כל העוצמה הזאת. החיים אינם אוסף של דקות ושעות, אלא התוכן שאנחנו יוסקים לתוכם. יש לך תמיד את הרגע הזה כאן ועכשיו, ואת היכולת לתקן בכל רגע את המציאות. הפירות שאנו אוכלים הם אלו שזרענו. יש לך מעתה אחריות על המעשים שלך, זרעי זרעים של אהבה, וקצרי ברינה את פירות המלך. וזהו השיר השמח בחלקו. בכל רגע ורגע יש לך את כל הדרוש לך. שמחי ותהני במה שיש, והסתכלי תמיד על הכוס המלאה. עדי, את הילדה של אבא ואמא תמיד. זכרי שבכל שלב יש לך משפחה שאוהבת ותומכת. תמיד יש לך את המקום לחזור לחיבוק של אבא ואמא וכל האחים שעוטפים אותך בחום ואהבה. יש לך כנפי רוח וכוח עז. עלי למעלה כי בכוחך לעלות ולהתעלות. יש בך כישורים רבים ועוצמות, ועלייך להשתמש בהם ותמיד להתקדם ולהתפתח.